רמקול נייד שיודע להתחבר עם בלוטוס לטלפון, גם מערכת הפעלה אנדרואיד וגם של אפל. מה היתרון שלו? שהוא גדול יחסית, נכנס ליד. זה אומר שהרמקולים שלו איכותיים וגם סוללה שמספיקה הרבה זמן. בוא נראה עכשיו קופסה שלו. ככה הוא מגיע. יצרן אומר שהוא נגד גשם. הסוללה שלו מספיקה ל-8 שעות. הוא יכול לשמש גם כדיבורית, וגם עוצמת קול שלו היא מאוד גבוהה. תכף נראה ונשמע איך הוא עובד. אנחנו נתחיל בחיבור בלוטוס. כדי להתחיל בחיבור אני לוחץ פה לחצן הפעלה. אנחנו רואים, היא אומרת בלוטוס. לד פה מתחיל להבהב, זה אומר שהוא במצב סריקה. עכשיו אני לוקח טלפון שלי, נכנס להגדרות, הולך לבלוטוס. זה המכשיר, לוחץ עליו. Connected. האישה בפנים אומרת connected, זה אומר שאנחנו מחוברים. Battery low. Battery low, לא הטענתי את זה מספיק. אני הולך ליוטיוב, מפעיל שיר. והמכשיר מתחיל לנגן. אני יכול לדפדף בין השירים על ידי לחצנים פלוס ומינוס. לחיצה ארוכה מאפשרת לי להנמיך את הווליום. ממש ככה, מפה אני שולט על שירים בערוץ השירים ביוטיוב. לחיצה, אני עובר לשיר הבא. בוא נשמע עוד פעם את הווליום שלו. Bring the action. When you hit this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit. טוב, הבנו שזה משמיע קול די טוב. כרגע אני אחבא אותו. Bluetooth. Turn off. יש עוד אופציה לשמוע את השירים. אם אני מעביר אותם לכרטיס מיקרו SD, הכרטיס הזה הוא לא מגיע ביחד עם המכשיר, תצטרכו לרכוש אותו בנפרד. יש כאן חריץ מיוחד בשבילו. Music player. והמכשיר אוטומטי. המכשיר אוטומטי עובר לשמיעה דרך הכרטיס. על ידי לחיצה קצרה על פלוס או מינוס אני מדפדף בין השירים, או לחיצה ארוכה אני מגביר את הקול. או מחליש את הקול כמובן. עוד דרך נוספת לשמוע מוזיקה היא דרך כבל אוקס. פשוט מחבר צד אחד לטלפון וצד שני למכשיר. יש כאן את הכניסה. או מכל מקור שם אחר, זה הכבל לשמוע מוזיקה. איך לטעון את המכשיר? כבל רגיל של טעינת טלפון מתחבר לכאן של אנדרואיד, כן? כבל שני או הולך למחשב או לספק כוח שנותן יציאת USB. מה עוד מעניין יש לנו כאן? יש תפסן הזה שיכול לתפוס את הרמקול שלנו לעתיק, והרגשה כללית מרמקול היא מאוד
איכותית. הכל ציפוי גומי ופשוט בנוי טוב ועושה רושם טוב. גם מתנה יפה ליום המולדת.